עוד בוקר בעיר עזה, עוד במספר 40, ומי סופר כבר כמה ללחימה, ובוודאי שמתם לב מספר העבודות הקשה מנזור שנאלצנו לקבור בימים האחרונים. לדבר הזה יש הקשר ישיר בשיטת הלחימה של צה"ל והתוצאות שלה. בתחילת הלחימה כמעט ולא חווינו התנגדות, צה"ל שטף פנימה עם כמויות אש מהאוויר, מתותחנים עוד לפני שחיל הרגלים נכנס, ולוחמים שלנו כמעט ולא פגשו אויב בעין. הדבר הזה השתנה בימים האחרונים בפשיטה על העיר ג'באליה. אנחנו חווים פה מחסור באש, מהסיבה הפשוטה שאולי המנהיגים שלנו התחילו חזרו לתעדף את חיי האויב על פני החיילים שלנו. איך יכול להיות שחיל רגלים נכנס והבניינים עדיין עומדים על טילם? איך יכול להיות שלא קודשים את האזור הזה מהאוויר עוד לפני שנותנים לחיילים שלנו להיכנס פנימה? אומרים החיילים, הדברים העולים גם מהקפקים, גם הגדים אומרים ומלינים על הדבר הזה. למה אין לנו מספיק אש? למה אנחנו נכנסים בשיטה חזקה כמו שצריך להיכנס עם צבא? קודם כל הפצצות חיל אוויר, אחר כך תותחנים ורק אחר כך להכניס את חיל הרגלים פנימה. ידע כל המבריאה כי חיי החיילים שלנו כרגע מועדפים פחות על ידי המנהיגים שלנו ומעדיפים לשמור אולי על חיי האויב שאולי יש שם חפים מפשע בתוך ג'באליה. תקשיבו טוב, אני פונה כאן בפנייה ממסר אליך, אדוני בנימין נתניהו, ראש הממשלה. תתחיל לדבר ערבית, תתחילו לקטוש את האויב עוד לפני שאתם מכניסים את החיילים שלנו פנימה. נמאס לנו לספוג עבדות לחינם.